אוקיי, אז שאלה 4, נתונות הנקודות 2, 7 ו-6, 9 M היא נקודת החיתוך של האלך האמצעי עם ציר Y. מצאו את משוואת האלך האמצעי ומצאו את משוואת המעגל שמרכזו ב-M והוא עובר דרך A ו-B. אז איך זה נראה? בואו נצייר פה, נתחיל דווקא מהמעגל. הנה נקודות A ו-B. אנחנו מחפשים קודם כל את האנך האמצעי ל-A ו-B, ואת משוואת המעגל העובר, שמרכזו הוא משוואת המעגל שמרכזו ב-M, כאשר M היא החיתוך של האנך האמצעי עם ציר Y. בואו נצייר פה ציר Y. וזאת נקודה M. אוקיי, אז A היא 2, 7. ו-B היא 6, 9. אז מהי משוואת האנך האמצעי? השיפוע שלו הוא הופכי ונגדי של AB. אז השיפוע של AB הוא 9 מינוס 7 חלקי 6 מינוס 2. 2 חלקי 4 זה חצי. לכן השיפוע של MD הוא מינוס 2. ונקודה על MD היא נקודת האמצע של AB. אז מהי נקודת האמצע של AB? אז ה-X לא ממוצע ה-X'ים וה-Y 6 ועוד 2 חלקי 2 פסיק 9 ועוד 7 חלקי 2 זאת נקודה B. זאת אומרת 8 חלקי 2 אז ה-X שלה הוא 4 וה-Y שלה הוא 16 חלקי 2, ה-Y שלה הוא 8. לכן משוואת הישר MD, משוואת MD, היא Y מינוס 8, לחלק ל-X מינוס 4 שווה מינוס 2, אנחנו נקבל מינוס 2x ועוד 8 ועוד 8. y שווה למינוס 2x ועוד 16. m היא נקודת החיתוך של האנך האמצעי עם ציר y. אנחנו רוצים את משוואת המעגל שמרכזו ב-M והוא עובר דרך A ו-B. זאת אומרת, יש לנו את הרדיוס של המעגל, הרדיוס של המעגל יהיה האורך של MB ומרכז המעגל, קודם כל אנחנו יודעים שהוא נמצא על ציר Y, לכן ה-X של מרכז המעגל הוא 0. אז מרכז המעגל הוא מהצורה 0, B. אנחנו יודעים אבל שמרכז המעגל נמצא על ישר MD. המשוואה של MD היא זאת. ה-X של מרכז המעגל הוא 0. לכן ה-Y
של מרכז המעגל הוא 16. כן, אז אנחנו יודעים שמרכז המעגל נמצא בנקודה 0.16. אוקיי, אז רק נשאר לחשב את רדיוס המעגל, שזה המרחק בין 0.16 ל-6.9. אז בואו נחשב את רדיוס המעגל ואת המשוואה שלו. אז רדיוס המעגל הוא, אפילו נחשב את 4 ריבוע. 4 ריבוע, 4 ריבוע הוא 6 מינוס 0, 6 בריבוע, ועוד 9 מינוס 16 בריבוע, שזה 7, 9 מינוס 7 בריבוע זה כמו 7 בריבוע, זה 49. אז 49 ועוד 36 זה 85, ולכן משוואת המעגל x מינוס 0, כמובן אפשר לכתוב x בריבוע, x מינוס 0 בריבוע ועוד y מינוס 16 בריבוע שווה 85.